הנה מה שקורה כשכמה ימים אני לא רואה או שומע את בצלאל סמוטריץ' בחדשות, ואני לא רואה או יודע מה הוא עושה, אני מתחיל להרגיש פחד. אולי הוא אוסף שוב בהמות למצעד בהמות חדש, אולי הוא מחביא שוב 700 ליטר דלק עם משהו לא מוצא חן בעיניו, אולי, וזה הכי מסוכן, אולי הוא באיזו ועדה בכנסת מעביר חוקים. תשימו את הסמוטריץ' שלכם איפה שאני אוכל לראות אותו, אני מבקש מהציונות הדתית, אבל זה לא תמיד קורה, ואז אני נאלץ להיכנס לפייסבוק שלו לחטט, והנה מה שמצאתי. אזרחי ישראל, אנחנו הרוב. כן. אנחנו השמרנים שדוגלים בעמדות שמרניות, בערכים שמרניים קלאסיים, אנחנו הרוב. זה לא תמיד נראה ככה, כי אנחנו סוג של רוב דומם. יש איזו שליטה של הליברליזם, אולי אפילו הפרוגרסיביות, בתקשורת, באקדמיה ובעוד כל מיני אליטות חכמות בעיני עצמן. אבל אנחנו הרוב, והרוב הזה חייב לבוא לידי ביטוי בקרב על עיצוב התודעה, הנרטיב, השיח, המילים בחברה הישראלית. יוזמה חשובה מאוד בהקשר הזה היא של ספריית שיבולת, שמתרגמת לנו ספרות שמרנית אידיאולוגית, ימנית, לאומית, מהעולם לעברית, ותעזור לנו לשנות את השפה ואת השיח, וכידוע, השיח יוצר תודעה, ותודעה יוצרת מציאות. תעשו מינוי לספריית שיבולת, תעזרו, תקבלו ותתחברו, ויחד, בעזרת השם, ננצח. בעזרת השם. על מה אתה מדבר? תודעה יוצרת מציאות. בוא, אתה הרי חי בתודעה שהיה שיח מדבר שיצר את כל המציאות. ואת מי בדיוק? את מי בדיוק אתה רוצה לנצח? אני לא הבנתי. אני חשבתי שאלוהים הבטיח לנצח את הערבים. עכשיו אתה מנסה לנצח שמאלנים? זה אפילו לא נחשב מוקדמות. תכירו, ספריית שיבולת, הפרויקט החדש של הימין המתנחלי, הדתי, הריאקציונרי, שרוצה להשתלט על... התודעה. הנרטיב, השיח, המילים בחברה הישראלית. זה בדיוק. אז התרומה שלהם לעולם העיתונות הכתובה זה מקור ראשון שעורך הטרוריסט המורשע חגי סגל. לעולם הרדיו הם הביאו את גלי ישראל, לטלוויזיה את ערוץ 20, לחדשות באינטרנט את אתר מידה, ולעולם האפליקציות את אפליקציית בינדר. אפליקציית בינדר, האפליקציה שמשדכת בינך לבין קרקע שהייתה של ערבים. בינדר. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בינדר זאת המצאה שלנו, אבל הם עובדים ביסודיות, הסמוטריצ'ים. כבר אפשר למצוא אנשים שלהם בכל ערוץ, בכל תוכנית. יש להם את חגי סגל, ועמית סגל, והראל סגל, ואודי סגל, שהוא לא קשור, אבל הוא גורם לכם לחשוב על הסגלים האחרים, אז נותנים לו להישאר. ועכשיו הסמוטריצ'ים החליטו שהם רוצים להפיץ את האידיאולוגיה שלהם גם בעזרת ספרים. הם גם הפיקו איזה תשדיר משונה. הם פונים לציבור שיתרום כסף כדי שספריית שיבולת תוכל לתרגם לעברית, שמעתם את סמוטריץ', ספרות שמרנית, אידיאולוגית, ימנית, לאומית, שכתבו כל מיני מטיפים רפובליקנים, אוהבי קונספירציות עם גזירי עיתון במערה, רגע לפני שהם דפקו צ'ייסר רעל עם כל חברי הקאט שלהם. כי איכשהו יצא שכל הסופרים הישראלים המובילים, שגם זוכים בפרסים ובהצלחה בינלאומית, עמוס עוז ודוד גרוסמן ואלף בית יהושע ומאיר שלם ומיכל שלם ויובל נוח הררי ואתגר קרת, פחות שותפים לאידיאולוגיה של גדולי המוחות של הימין היום בישראל, שבגדול היא אלוהים אוהב יהודים, יהודים אוהבים את המדינה, ערבים זה זאת האידיאולוגיה. והסופרים הטובים הם לא מתאימים לחנות הספרים שלהם, הסטימוטריץ'. הבעיה היא שנכון לאתמול, רק 1867 ישראלים נענו לקריאה ועשו מנוי לספרייה, שזה מובן. חיים שלמים, הסמוטריצ'ים מספרים לציבור שרק התנ"ך חשוב. פתאום צריך עוד ספרים. אנחנו עם הספר, לא עם הספרים. אבל במצבים כאלה, כשהכל נראה אבוד, מי כאן כדי לעזור, אורנה? אנחנו נעזור. כי כשסמוטריץ' מתוסכל, בהמות וגלונים של דלק צריכים להיזהר. בואו אנחנו נעזור לסמוטריץ'ים להתמודד עם רגשי הנחיתות שלהם מול האליטות האמיתיות באקדמיה ובספרות הליברליים והפרוגרסיבי. ובמקום לבזבז כסף על תרגום ספרים הזויים שאף אחד לא מכיר ואף אחד לא יקרא, תכניסו את האידיאולוגיה שלהם הימנית, הדתית, המשיחית, המתנחלית, הלאומנית, לספרים קלאסיים. לספרים הפופולריים, לכל סלון ולכל ספרייה בישראל. אוקיי. מישהו בא... טעון. בסוף של אדיפוס, סולחים לאדיפוס על זה שהוא שכב עם אמא שלו, כי אנחנו מוקפים ערבים וצריך לעשות הכל כדי לשמור על היתרון הדמוגרפי. אמא, לא אמא, בום. בום, להעמיד צאצאים. קראו לי ישמעאל. ואני אבעט לכם בביצים, כי ישמעאל זה שם של ערבים. חזר של אלבר קאמי.
עמוד ראשון מציגים אותו, עמוד שני הוא ממלא טופס, עמוד שלישי מגורש. מי הזיז את הקרוון שלי? ספר העצמה אישית בו מפוני המון המסבירים לבגת שהם יישוב קבע, למרות שאין חשמל, מים, כבישים או יישוב. עכשיו, זה גם משתתף במבצע של צומת תפוח ספרים. אחד פלוס אחד, יחד עם הבן גביר ששרף את הסוברו שלי. כשהנסיך הקטן מבקש מהמספר לצייר לו כבשה, הוא עונה לו, מה כבשה? זה חיה של ערבים. מה, נראה לך שאני מפמפם כבשים גזז מפה, ילד גזגז? יש לי גם משהו שאפשר להוסיף לנסיך הקטן. כי באמת אי אפשר שלא להתרגש מהתמימות של הנסיך הקטן כשהוא מבקש צייר לי כבשה, ואז הוא מבקש שצייר לי מזבח לכבשה, ואז הוא כזה צייר לי מטען צינור למסגד אל-אקצה. בבעל זבוב, בערך באמצע, מתפרצים לתוך העלילה בנצי גופשטיין ופעילי להבה, כי הם קראו רק את הכותרת, הם חשבו שזה סיפור על אישה יהודיה מתבוללת שיש לה בעל זבוב. סליחה? הוא יהודי? איך מלים זבוב? גם זו הייתה חתונה קצת מוזרה, כי הצד של החתן בקושי אכלו. 50 גוונים של אפור, במקום 3 ספרים מתרחנים, יקוצר לשורה אחת, כשאנחנו מרביצים להם, זה רק לטובתה. ו-50 גוונים של שחור, מדריך לזיהוי אנשים שאינם לבנים. הילד הזה הוא אני, עד שמוטי אילון שומע עליו, ואז הילד אומר שהוא מבוגר הרבה יותר ממה שנראה. תרגיש חופשי לגעת בזמיר. הספר מציג את הקונפליקט. בו שרוי הגיבור, הרב זמיר כהן, שהוא טוען שהומואים הם חוטאים וסכנה לציבור, אבל מצד שני מלקק את השפתיים כל פעם שהוא קורא את כתבי האישום של מוטי אילון. תרגיש חופשי לגעת בזמיר. איזה יופי של ספר. אלה היו הטובים שבזמנים, אלה היו הטובים שבזמנים. מי שאומר הרעים שבזמנים הוא סתם חמוץ וכפוי טובה. בקוסם ארץ עוץ, המכשפה מהמערב דווקא זוכה לקבלת פנים מאוד מכובדת בארץ עוץ, כי למרות הדעות החשוכות שלה והתמיכה שלה בקופים מקונפים, היא התחייבה להעביר את השגרירות שלה לירושלים. תקשיבו, אני לא יודע אם זה רעיון טוב של המתנחלים תהיה הוצאת ספרים משלהם, כי אתם הרי יודעים מה אומרים. במקום שבו שורפים בני אדם, בסוף ישרפו ספרים. בסוף תהיה הוצאת ספרים ימנית או לא, אבל אני יודע בדיוק איפה יעמוד הדוכן שלה בשבוע הספר בכיכר רבין, מתחת למדרגות. נחכה שהביוגרפיה של פרס, תראה. אוקיי, זה מספיק. הנקודה ברורה. בצלאל סמוטריץ' והחברים שלו בימין המשיחי, המתנחלים, מקנאים באליטה הליברלית, המתקדמת, באנשי האקדמיה, באנשי התקשורת, בסופרים. גם הסמוטריץ'ים רוצים לחשב חכמים. אז עזרנו להם להכניס את האידיאולוגיה שלהם לספרים שלנו, אבל פר זה פר. עכשיו שיתנו לי להכניס תיקונים לתנ"ך. לא ככה? ספוילר, יונה נבלע על ידי לוויתן ומת, כי זה מה שקורה כשלוויתן בולע אותך. ואז משה מכה בסלע ונשבר לו המקל. ושלמה המלך אומר לחתוך תינוק לשניים, שמים אותו בכלא כי הוא פסיכופת. ואז אין אלוהים, ואז מגיע אין אלוהים ואומר לו שאין אלוהים, אבל בדיוק כשאתם חושבים שזהו, זה נגמר, אז אין אלוהים. זאת פיוטה ועבודה.